אני הולכת להכין בצק טורקי. יש לי פה לבצק כוס מים, כוס חלב, כף שמרים מיובשים וחמש כוסות קמח. בצק טורקי, משהו אחר, קיפולים שונים. אני מפזרת מעט מיקס של גבינות. לפני כן אני קצת אשמן את הבצק. יש לי פה חמאה מומסת או מזולה או מחמאה. חשוב לשמן את הבצק טוב טוב. מעל אני מפזרת גבינות. יש לי פה צפתית, בולגרית וגבינה צהובה. שכל הבצק יקבל גבינות. ואני משתמשת בעלי מנגולד. שטופים היטב. חתוכים. אני לוקחת עוד בצק שפתחתי ושמה מעל. לאחר שפתחתי עוד בצק אני משמנת. חשוב שכל הבצק יהיה משומן. אני מפזרת שוב גבינות. ומעל יבוא עוד בצק. משמנת. יש לי פה שלוש. שלוש שכבות, ומעל תבוא עוד שכבה. לאחר ששימנתי, מיליתי קומה רביעית, אני מתחילה בקיפול. הראשון למעלה, חובה לשמן שכל הבצק יהיה בציפוי של חמאה. לוקחת את הלמעלה, מקפלת. משמנת, מקפלת אותו למעובה. וממשיכה ככה את כל השכבות. לאחר שקיפלתי את כל הארבע, קיפלתי למרובע, אני שמה על תבנית. בעזרת מעט חמאה, אני משטחת את כל הבצק על תבנית.
לאחר שהמאפה כבר מוכן, אני פשוט חותכת, קורצת אותו. מורחת חלמון. חלמון ומעל סומסום. לתנור על 180 מעלות עד להשכמה.